נתחיל אולי מהסוף. אולי בשביל אלה שהיו בשנים הקודמות, כבר יודעים מה שאני עומד להגיד. אז אולי את הסוף, אולי לא הגענו לזה בפעמים הקודמות. אז נתחיל בזה. תתחילו ב... איך לציין את זה? לא בעמוד קי"ז, אלא בצד השני של העמוד. ודיבור מתחיל, ותבנה בית המקדש במהרה בימינו. בסדר? ותבנה בית המקדש במהרה בימינו. ההכרה באה שכל הקלקולים הפרטיים באים רק מחסרונה של הארת החיים הכלליים. חורבן בית המקדש שנטל כבון מבית חיינו הוא הגורם שעולמנו נחשך, והנשמות סובלות מיצרים ומחשקים. ועל כן באים הגרעונות הנוראים המסבבים כל חטא, כל עוון וכל פשע, ועל כן מוכרחת היא הנשמה הישראלית לבקש את תיקונה בשורשה. יוחזר כבוד השם על מכונו, יגלה הדר הקודש וזיבו בעולם, והכל ישוב על מכונו, ותבנה בית המקדש במהרה בימינו. השאיפה למהירות הבניין נותנת מעוף של קדושה מברקת בנשמתנו, והשתיקה שהמהירות הזאת תהיה בימינו מקשרת את כל מהות החיים שלנו, גם בצורתם הזמנית, ליסוד הקדושה השלמה העליונה שכל הארץ תאיר ואירה מכבודה, שיבנה בית המקדש במהרה בימים. את המשפט הזה, את המטבע הלשונית הזאת של ותבנה בית המקדש במהרה בימינו, זה מנוסח התפילה שאנחנו אומרים, אמורים לומר כל יום, שם בסדר הקורבנות, ששם אנחנו אומרים, רצון מפניך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שתרחם עלינו ותסלח לנו ותמחל לנו על כל חטאותינו, ותכפר לנו את כל עוונותינו, ותסלח לכל פשענו, ותבנה בית המקדש במהרה בימינו. הנושא הוא בקשת מחילה, כפרה וסליחה. יש נוסחות שונות, אני עכשיו מדבר בנוסח האשכנז שאני רגיל בו, אבל זה הנושא, בקשת מחילה, סליחה וכפרה. ולמה זה ממשיך אל הרצף של ותבנה בית המקדש במהרה בימינו? מה זה קשור? אני רוצה לבקש מחילה, תסלח, תמחל, תחפר. אז מסביר הרב, כי ההכרה באה שכל הקלקולים הפרטיים באים רק מחסרונה של הארת החיים הכלליים. חורבן בית המקדש שנתן כבוד מבית חיינו הוא הגורם שעולמנו נחשך, ולכן הנשמות סובלות מיצרים ומחשקים, ועל כן באים הגרעונות הנוראים המסבבים כל חטא, כל עוון וכל פשע, המצריכים את המחילה, כפרה וסליחה. מהחשבונות המוסריים או הלבטים הפנימיים, התשובה, החרטה, בקשת התיקון, בקשת המחילה, סליחה, מתעוררת הנפש לאחוז את העניין בשורשו. מה מוקד הבערה, מה מוקד הקלקול, מה מוקד המצב הזה שאנחנו נמצאים בכישלונות האלה שאנחנו צריכים עליהם את המחילה, סליחה וכפרה. כל הקלקולים הפרטיים, זה שבן אדם מגיע לבעיות ולסטיות שלו, הם באים רק מחסרונה של הארת החיים הכלליים. לספירת החיים הייתה אחרת. לא היינו נמצאים בגובה העליון של חיינו, לא היינו יורדים לקטניות האלה, לשפליות האלה, ליצרים האלה, ובטח לא לקניעה להם.
חסרונה של הערת החיים הכלליים. אתם יודעים, כי מעת חורבן הבית יצאה רוחנו, עטרת ראשנו, נשארנו רק אנחנו, גוף בלא נפש, יציאה לחוץ לארץ, זה הקבר, נעימה ותולה, אוכלים את בשרנו וכולי, כמו המשל המופלא של הגר"א. אבל חורבן הבית זה יצאה רוחנו, עטרת ראשנו. אולי כבר נממש הזדמנות ונקדים את העיקר ונגיד את מה שבטח עוד נחזור לזה בהמשך. כחורבן הבית, מה שכל כך נורא בו, זה לא שאין לך על הר הבית מבנה ארכיטקטוני שיש שם כהנים בעבודתם ולוויים בשירם וזמרם וישראל במעמדם. כי זה לכשעצמו, לו זה כל מה שמבוקש, אז זה בלשון חז"ל נקרא יש מצב, שאתה רואה את כל זה לנגד עיניך, וזה נמצא, זה מובנה, זה מבונה, זה עומדים שם האנשים הנכונים במקומם ועושים את כל עבודותיהם, את כל תפקודיהם. ומכל מקום יש מצב שדבר כזה נקרא כמחתכון, מקדש שרוף, עיר שרופה, אריה הרוג. אריאל, אריאל, קריית חנה דוד, אין כבר אריה. אבל יש. לא. כי חורבן הבית, כן, חורבן הבית זה בבחינת שאתה רואה אדם מולך והוא קרס, והוא, זהו. הנקודה הנוראית בקריסה זה לא שהגוף עכשיו הוא מאוזן במקום שמקודם הוא היה זקוף ופניו מפיקים אור יקרות ונוגה וזיו, אלא שהוא מת. המוות זה לא המציאות הפיזית, זה הסתלקות המציאות הפסיכית. אין חיים. מעת חורבן הבית יצאה רוחנו, רוח החיים. מה שנורא בראש ובראשונה, בית חיינו, בית חיינו, החיים שלנו, אין לנו חיים. ואם תגידו, אנחנו דווקא חיים. כן, הפרטים חיים, המציאות הביולוגית מתפקדת, אבל חיי האומה לא קיימים. תגיד, חיי האומה כן קיימים, עם ישראל חי. עם ישראל חי בנשמה, עם ישראל חי בגלות, אבל הנבואה קוראת לזה מוות. והגר"א, בעקבות הכוזרי, בעקבות יחזקאל, קוראים לזה מוות. מוות, עצמות יבשות, תרווד של ריקב. כי זה מציאות של פרטים שזוכרים שהיו פעם עם ומקווים להיות פעם עם. זה סימן השכינה היא איתם, אני השם השוכן איתם, אבל זה סימן שהשכינה היא בגלות, כי זה מצב אומלל לרוח החיים של עם ישראל, המצב של הגלות. זה לא מצב של חיי עם, זה שרידים מתפוררים של עם וחברה ש חיה עם בשאיפותיה, בזיכרונותיה. זה מוות, זה הסתלקות הנשמה. הסתלקות הנשמה זה לא רק שעכשיו אין לך מערכת של מס הכנסה וגיוס לצבא ומערכת ארגונית פה שנקראת המדינה, אלא זה חסרונה של הארת החיים הכלליים. החיים הכלליים לא מופיעים בנשמות, בתודעות, בתחושות. החיים הם אחרים. אתם אומרים, מה זאת אומרת החיים אחרים?
כן, בפסקה הראשונה שעוד נגיע אליה, אנחנו קוראים עכשיו את הפסקה האחרונה, כמו שאמרנו. אבל אם מקווה עוד להגיע לפסקה הראשונה, אז הרב יאמר את זה שם, שמצבנו כל כך נורא, שאנחנו אפילו לא מבינים כמה נורא מצבנו. המשל שתמיד אני נוהג להשתמש בו, זה תסביר לעיוור מלידה, מלידה, לא עיוור שהתעוור, אבל עיוור מלידה, אז תסביר לו כמה נורא שהוא לא יודע מה זה ירוק וכתום, וגם לא יודע מה זה אור. האמת היא שהוא לא, כן, הוא מבין שזה חבל, אבל החבל הזה זה כמו החבל שכל אחד מאיתנו חש על זה שהוא לא רואה בכל דבר את, אני יודע, את ה-X-ray, איך אומרים, רנטגן, אין לו עיני רנטגן. אפילו זה משל לא מספיק טוב. אבל על דבר שאני לא מכיר, כי זה דבר שאני כן מכיר אותו, אבל אני לא יכול להצטער על דבר שאני בכלל לא מכיר אותו. אני יכול להגיד שאני מצטער, אם אני מבין שיש אנשים, אני יודע, היה להם חוש אישי, ולי אין. אז הייתי אומר, וואו, מה, אתם רואים עתידות? באמת חבל שאין לי את זה. אבל אני חי מצוין עם זה שאני לא רואה עתידות. כל פנים, אני לא בדיכאון. זה לא כמו אם חלילה אתעוור. זה אני לא יכול לסבול בחלוטין. בית המקדש נהיה לנו, וחסרונו נהיה לנו כראייה לעברים מלידה. זה נורא חבל. האמת שמה שכל כך חבל, זה שאנחנו לא יודעים בכלל שזה חבל. מצבנו כל כך נורא, אנחנו כל כך לא קשורים לתודעת החיים, לאופי החיים, לסוג הנשמות, לסוג התודעות, לסוג התחושות שהיו בזמן בית המקדש, אנחנו לא יכולים להנהן על זה בראש ולהגיד, כן, הבנתי, מצער, להשתדל לדמיין את זה ולהצטער על זה. אבל אנחנו יודעים את מצבנו. אבל צריך להבין ולבנות את התודעה הזו של מה שחסר לנו. והנה, בונה לנו התפילה כל יום את התודעה הזאת. ולו בלבנה אחת שעכשיו אנחנו עוסקים בה. והיה ויש לך מצבים בחיים ששם אתה מתחרט. ששם לא נעים לך מעצמך. ששם יש לך מפרטים ש... המילים הגדולות זה חטא, עוון ופשע. דברים שאתה ממש ברגע נתון אתה לא מרוצה שאתה קשור אליהם. ועל פי רוב הרגעים האלה רגעים מאוד רציניים. מצב קשה זה כשמרגישים אותם באלול צפונה עד נעילה. אבל מכל מקום אלה רגעים עמוקים בחיים, רציניים יותר. אותנטיים יותר, ששם בן אדם, בלשון הרמב״ם, יוצא מתרדמתו, והוא קצת שם לב לאמת של החיים. וכשתתעצם תחושת האמת הזו של החיים, אז היא צריכה לחוש שחבל שבכלל יש לנו מין מנטליות כזאת, אופי כזה, תחושות חיים, שאיפות חיים, חלומות חיים, ומדיניויות חיים של מה שאנחנו נמצאים בהם, וכתוצאה מזה כל כישלונות חיינו. כי היינו אמורים להיות בספירת חיים אחרת. ההכרה באה שכל הקלקולים הפרטיים באים רק מחסרונה של הארת החיים הכלליים. היו חיים כלליים, הם היו מהירים. זה בדיוק מה שאני מנסה להסביר לכם, שאני לא יודע להסביר את זה. כי באמת לדעת את זה, זה להיות את זה, להיות שם. חורבן בית המקדש, שנוטל כבוד מבית חיינו. כבוד זה הערך, תחושת הערך. לחיים הייתה תחושת הערך אחרת, תודעת גאון.
יבחר לנו את נחלתנו, את גאון יעקב אשר אהב סלע. הנני שובר את גאון עוזכם. זה בית המקדש. עם ישראל היה פעם בגאון. היה בתודעה שהוא אלוהי. אלוהי זה נשגב. אלוהי זה נצח. אלוהי זה אחראי על כל המציאות כולה. להעביר למציאות את ערכיה, את הטוב שבה, את העדינות שבה, את השלמות, את החוכמה, את הקדושה, את האידיאליות, את הערכים, את התרבות, לשדרג, לעלות הלאה, לעדן, לעשות אותה בגובה הפוטנציאלי של רוח האדם. זה היה מובן מאליו שזה מותנה בנו. ככה צריך להסתובב כל יהודי, בתחושת גאון ובתחושת אחריות. לאומית, כלאום, וכל יחיד הוא חלק מהלאום, שזאת תודעת ממלכת הכהנים והגוי קדוש, הממלכה שהיא אמורה להיות מורת הטבל, מורת ערכי האנושות. העם שלנו בגדול, בגדול, בסקירה מקפת על הכישרון, קיום והשפעה, וכל התרבות הישראלית, ואין נקודה בכל העמים כולם, אין אחד תנועה בכל העמים כולם, שאין דוגמתה בישראל, ועוד כל מיני גדים שאנחנו לומדים מאורות וכוזרי ומערד, וכל הספרים שלנו, כל מה שאנחנו לומדים, אז אנחנו יודעים שבסך הכל זה שם. אבל זה כנסת ישראל, זה כללות הדורות. זה לא תודעה של דור נתון. ואם יש יחידי סגולה כאלה, זה מה שנקרא הקדושי עליון. בסוף קוראים להם הרב קוק, או הרי הקדוש, או הרמח"ל, או לא יודע, עוד כל מיני שמות שלא מהעולם הזה. אבל פעם זה היה מובן מאליו התודעתי, התחושתי של אנשי ירושלים, יבחר לנו את נחלתנו, את גאון יעקב. ירושלים נקראת נחלה, בית המקדש נקרא נחלה, ארץ ישראל נקראת נחלה, עם ישראל נקרא נחלה. והנחלה זה גאון יעקב, בחר בנו מכל העמים. זה התודעה, כיום זה מילים. מוטל כבוד מבית חיינו. המציאות של הבית זה רק תסמינים, זה רק ביטויים חיצוניים שעניינם העיקרי זה תודעת החיים, תחושת החיים, רוח החיים. יגלנה ופרוס חביבי עליי את סוכת שלומך, תאיר ארץ מכבודך. לזה אנחנו, אני יודע, אווירה של ידיד נפש, של כניסת השבת, של יציאת השבת, סעודה שלישית. תאיר ארץ מכבודך. יחזור הכבוד לחיינו, לבית חיינו. שחיים בתודעה כזאת, ברוח כזאת, באצילות כזאת, לא מתעסקים בשטויות. על כל פנים, לא מגיעים לשטויות, או לכל הפחות מגיעים להרבה פחות, הרבה פחות. כי, קיצור, שאתה בתודעה של אחריות וגדלות ומשימה ואידיאל, אז אתה לא רב עם השכן על מקום החנייה של הרכב. וגם עם האישה אתה לא תוקע עליה איזה מילה שבגללה היא בדמעות. ועוד כל מיני. הכל מגיע כתוצאה מזה ששכחנו מה אנו מחיינו, באמת באמת. וזה מתבטא בזה שנוטל כבוד מבית חיינו. והוא הגורם שעולמנו נחשך. נחשך. או זה אידיאל, אור זה חיי החיים, אור זה נשמה,
אור זה עדינות, אור זה שלמות, אור זה שכל, אור זה מוסר, אור זה אחריות. חושך זה ההפך של כל המילים האלה. עולמנו נחשך, והנשמות סובלות מצרים ומחשקים, ואז יש הרבה דברים שמטרידים אותנו, והדברים המטרידים אותנו, או שהם גדולים, או שבעינינו הם גדולים. וזה חבל שבעינינו הם גדולים. הנשמות סובלות מצרים והופכות להיות קטנות ומחשקים. והאינטרסים החומרניים, הפרטיים, האישיים, הם המייג'ר, זה העיקר, שם אנחנו חיים. ועל כן באים הגירעונות הנוראים. והשלכות הן אינסופיות, בגלריה אינסופית של כישלונות החיים שלנו. המסבבים כל חטא, כל עוון, כל פשע. על כן, מוכרחת היא הנשמה הישראלית לבקש את תיקונה בשורשה. הניסיון להתנער זה בד בבד עם הניסיון לחזור אל הגודל, לחזור אל הכבוד. כבוד האומה, כבוד אלוקים, כי כבוד שמיים תלוי בכבוד ישראל בלא ספק. ומזה נגזר גם כן למען יזמרך חבוד ולא ידום, שזה הנשמה של כל פרט. זה הנקודה של תודעת החיים הערכית, האצילה, הגבוהה, הנעימה, הגיבורה, החכמה. מוכרחת היא הנשמה הישראלית לבקש את תיקונה בשורשה. יוחזר כבוד השם על מכונו. מכונו זה הבית והכהנים והלוויים וישראל על מעמדם וישראל בנביהם. כל זה זה המכון. אבל מוכרח שיחזור הכבוד לשם. החיים, ספרת החיים, האידיאל, הקדושה, הרוממות, האצילות. יגלה הדר הקודש וזיבו בעולם. תודעת החיים תהיה מרוכזת בקודש. קודש, מה זה קודש? קודש זה התכלית. חול זה אמצעי לתכלית. קודש זה התכלית. למציאות ישנה תכלית, והתכלית היא התכלית האלוקית. כלומר, ביסוד כל המציאות עומדת תכלית אלוקית. תכלית אלוקית, זאת אומרת, איזה אידאה, איזה תוכנית, איזה מחשבה תחילה, איזה רעיון על, שהיש כולו בכל מה שמתרחש, הולך במהלך אבולוציוני וחושף אותו. עד שתמלא הארץ דעה את השם, והיא השם אחד ושמו אחד. ועל מצילות הסוס קודש להשם. ועל כל סיר בירושלים ויהודה קודש להשם. שהמציאות היותר סוסית, בהמית וחומרית, וקולינרית, גסטרונומית, הכל מרוכז, הצדדים היותר נמוכים, הם קשורים בתכלית. באידאה המכוננת את הכל, קודש ישראל לשם ראשית תבואתו, כל אוכליו יאשם. ויגלה הדר הקודש על ידי הגוי הקדוש בממלכת הכהנים. תודעת הגאון, תודעת הגיעוד, תודעת הכבוד, תודעת הערך, תודעת הקדושה, הזיקה אל הקודש, הזיקה למגמה, הזיקה לתכלית. החיים לא ישכחו בצורה כל כך אינטנסיבית ומבישה בשביל מה אנחנו חיים. מה באמת המטרה? והם יהיו מרוכזים בתודעת האחריות על המטרה האידיאלית. זה נקרא התגלות הדר הקודש. הדר יופי. אבל באמת זה יופי במה ש... בכתבי הרב זה ככה, וסביר ש...
כמו כל הדברים ברב, טוב לבדוק אם המונחים שלו הם גם מתאימים לכל המקומות האחרים בתורה. אבל הדר בכתבי הרב, כתבי הרב שהוא מסביר מה זה הוד והדר לבשת, או כל מקום שנזכר בתנ"ך, הדר. אז הדר זה ההתעלות, ההשתלמות, היופי שבהרמוניה שמתגלית מצד המגמה ההתעלותית הכללית. זהו ההדר. יגלה הדר הקודש, תתגלה התנועה הכללית של ההתעלות הכללית שהולכת וחושפת את התכלית המרכזית, היסודית, שעומדת ביסוד כל היש, הקודש, בתנועת ההשתלמות הכללית, שמגלה את הכל ביופיו, בהרמוניה שלו. כי הכל מתאים למטרה אחת, וישנה מטרה אחת, ישנה תכלית אחת. יוחזר כבוד השם על מכונו, יגלה הדר הקודש וזיבו בעולם. אלה מילים נרדפות, זה אותו דבר. כשיוחזר כבוד השם על מכונו, כי אז יגלה הדר הקודש וזיבו בעולם. זיו העולם, זיו זה האור הקורן דרך המציאות הגופנית. יש אור, אני תמיד נוהג להגיד, ויש חיים. חיים, אתם יודעים מה זה חיים. חיים זה מה ש... זה חיים. זה ההבדל בין חי למת, זה חיים. והאור זה חיי החיים. זה לא החיים שאנחנו, כפי שהם מלאים בתודעת הסובייקט שלנו, בתודעת הלב שלנו, בתחושה הפנימית שלנו, בתודעת האני שלנו, אלא זו אותה איכות שעדיין לא צומצמה לתודעה הסובייקטיבית המצומצמת שלנו. האור זה הנשמה, זה מה שתמיד נשאר בתור אפשרות פתוחה, אידיאלית יותר, והיא דווקא כל רגע, כל שנייה, אופס, הנה עוד שנייה באה, וספקתי את אור החיים, וזה הפך להיות לחיי. השנייה הבאה, אני תמיד קורא לזה. השנייה הבאה האולטימטיבית, זה אור החיים. אבל יש מצב שבו החיים הם מוארים מהאור. זאת אומרת, החיים, כפי שאנחנו חיים אותם, אבל יש בהם איזו תחושה של ערך מוסף שקורן מהם. חוכמת אדם תאיר פניו ועוז פניו ישוני. חוכמת אדם שתאיר פניו, זהו הזיו. או באמת, גם את זה אני נוהג להזכיר, שהמילה זיו באמת זה מילה לא עברית, זה מילה ארמית. כיום זה נכנס לתוך העברית כמו המון מילים, אבל המילה זיו בעברית זה המילה הוד. ונתת מהודך עליו, תרגם אונקלוס, מזיווח. הוד והזיו זה מילים נרדפות. קרינת אור פני משה, ויראו כל ישראל כי קרן אור פני משה, ויראו מגשת אליו. קרינת אור פני משה, יש לו איזה ערך מוסף, איזה איכות נשמתית פנימית, והיא מורגשת, מורגשת, רואים לו על הפנים, הבן אדם מואר. הקרינה, הערך המוסף של משהו, שמשהו שאתה מרגיש שזה, נדמה לך שזה פיזי, אבל ברור זה לא פיזי, אבל אתה רואה את זה כביכול דרך הפיזי. זה נקרא הזיו. חודש זיו. זה הממשק שבין פסח לסיוון, ניסן לסיוון. זיו, הממשק שבין הנשמה שהיא התורה לנפש שהיא יוצאת לחירות עולם במצרים, הממשק ביניהם זיו. יגלה הדר הקודש וזיוו בעולם. העולם יש ואתה רואה אותו פלסטית, ויש ותחוש שיש פה זיו העולם, יש פה ערך מוסף מעבר למה שאתה רואה במציאות הממשית. הטעם הפנימי של החיים
שבאמת כל אחד חש בזה שיש פה משהו מעבר לסתמיות של מה שאנחנו רואים. רק מעבר לזה, כשלא נוטל כבוד מבית חיינו, אז הכל היה מפיק זיו, כנראה בתעצומה עצומה שאנחנו יכולים לדמיין אותה, ועל דק הבחינה. זה הסוגיה שאנחנו עכשיו מנסים להבין אותה, כלומר ההבנה שלנו, אם נבין שאנחנו לא מבינים ולא יכולים להבין, אז זו ההבנה הכי גבוהה שאני חושב שאנחנו יכולים להבין. אבל כל פנים, זו הסוגיה. יוחזק כבוד השם על מכונו, יגלה הדר הקודש וזיבו בעולם. כי כשהעולם כולו ימונה מהרוח התכליתית ותהיה ניכרת בתודעה התרבותית, שלא לדבר של עם ישראל ושל יחידיו, אלא של כל האנושות כולה, כי אז זיבו של העולם, זיבו של הדר הקודש, יגלו יותר בעולם. והכל ישוב על מכונו. המקדש, הוא יופיע בבית המקדש. הקדושה הכללית, היא תמצא את הדרכים ותתגלם בפועל. חונן מקדשך על מכונו. והראינו בבניינו וסתמכנו בתיקונו. בניינו מלמטה למקדשך, זה הקדושה הכללית, זה הכבוד על מכונו, זה הבניין הפיזי. והראינו בבניינו של הבניין הפיזי וסמכנו בתיקונו, שיגיע לשלמותו, ששלמותו זה לא שאתה עושה את הגימור של הגג, אלא שיופיע התוכן הפנימי שהוא ראשית העניין. כי לא ייבנה הבית כל עוד לא תופיע פה הקדושה הכללית. קודם כל צריך לבנות את המקדש, ומתוך בניין המקדש יגיעו הימים שאז נתעסק בבניין בית המקדש. ובית המקדש הוא לא מעניין אותנו מצד הארכיטקטוניות שלו והפיזיות שלו, אלא מצד תיקונו, מצד התוכן הפנימי, שסוף דבר כשיופיע המערכת החיצונית, המציאות הפנימית תופיע. והכל ישוב על מכונו, אז זה לא יהיה נפקמינה לאיך נראה הר הבית, אלא הר הבית ואיך הוא נראה, זה אינדיקציה על איך נראה כל מקום בעולם. לא כל שכן, איך נראה כל מקום בארץ ישראל, ואיך נראה פרצופו של כל אדם, לא כל שכן איך שנראה פרצופו של אדם מישראל. והכל ישוב על מכונו. כל התכנים הפנימיים, כל רוחנו, שיצאה רוחנו, עטרת ראשנו, אז כיום נשארנו גוף בלא נפש. ויציאה לחוץ לארץ זה תהליך ההתפוררות של הגוף בלא הנפש הזה. אבל אנחנו אמורים לחזור בכלל להיות גוף, אפילו להיות גוף בימינו, בקושי חזרנו להיות, כי רוב מרכיבי הגוף, אפילו ברגע זה, אינם נמצאים עדיין בארץ ישראל. לא לשכוח. רוב יושביה, כלומר רוב היהודים ברגע זה נמצאים בחוץ לארץ. ועם זה אנחנו בעיצומו של נתתי רוחי בכם וחייתם. אבל מכל מקום, כל מה שאנחנו רואים בעינינו, נדומני שזה אפילו לא, זה חצי גוף. לא יודע. אבל כל פנים, לשלב של גוף בלא רוח לא הגענו. שלא לדבר על זה שאנחנו לא מצפים פה לגוף. זאת אומרת, לא לגוף התגעגענו. התגעגענו לחיים. רק אנחנו שמחים בגוף שאנחנו רואים, כי אם לא היו חיים פה, לא הראינו השם את כל זאת, וכעת לא השמענו כאלה. אבל מכל מקום, הכל ישוב על מכונו.
המכון זה הגוף. גוף האומה, גוף המדינה, גוף המערכות, גוף הכלכלה, גוף הביטחון, גוף המדע, גוף הישיבות, הכל גוף פה. אבל צריכה לשוב הרוח, הנשמה. הקרב הוא על הרוח, הקרב הוא על הנשמה, המאמץ בכל הנקודה שלשם אנחנו הולכים, זה הצער על מה שצריך להתגלות, והוא מוכרח להתגלות, כדי שהוא ישוב על מכונו, ותבנה בית המקדש במהרה בימינו. ותבנה בית המקדש במהרה בימינו, למה במהרה? חשוב שזה גם יהיה במהרה. כי השאיפה למהירות הבניין נותנת מעוף של קדושה מברקת בנשמתנו. והשקיקה שהמהירות הזאת תהיה בימינו, מקשרת את כל מהות החיים שלנו, גם בצורתם הזמנית, ליסוד הקדושה השלמה העליונה שכל הארץ תאיר ואיר המכבודה, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו. הספר הזאת פה היא על מה שאנחנו נוהגים להסביר ביחס בהמשך הקו שאנחנו נוהגים להסביר ביחס לשאלה ששואלים אדם ביום הדין אם ציפית לישועה, שאני מניח שלכל הפחות רובכם, אם לא כולכם, מכירים את הדברים שהרב צבי יהודה היה מזכיר מרש"י והר"ן. ציפית לישועה, רש"י, להתקיימות דברי הנביאים, הר"ן מוסיף מילה אחת, בימיך. ומן הסתם לכל פחות חלקכם, אם לא רובכם, מכיר את הדברים שלי, שמן הסתם המבחן הזה של הכניסה לעמידה, בקנה עמידה של עולם הבא, שזה השאלות ששואלים את האדם ביום הדין, להתקיימות ציפית לישועה, כלומר להתקיימות דברי הנביאים בימיך, זה לא בא לבחון אם אתה מצפה לישועה, לא מספיק שתצפה לישועה, שאתה מצפה, רוצה, שיום יבוא. כי אם כבר יבוא היום, למה שלא יהיה עכשיו? למה שרק הנכדים של הנכדים שלי יראו את זה? אם כבר שגם אני אהנה מהעניין. ואם אתה טיפוס כזה, אז אתה עם אשראי להיכנס לעולם הבא. הפרשנות הזאת עושה רושם שהיא טובה בשביל מבחן לכניסה לעולם הזה, אבל לא לעולם הבא. כי מה, בגלל שאתה אגואיסט ודואג שלא רק יהיה טוב לנכדים, אם כבר שיהיה טוב שתוכל אתה ליהנות מעניין הזה, זה מה שעושה אותך בין עולם הבא? זה לא סביר. על כן כדאי לפרש את המילה הזאת שהחשובה כל כך, שאני רוצה יודע מדגיש בציטוט מהר"ן, של תוספת להתקיימות דברי הנביאים, שזה הציפייה לישועה, בימיך, בית אינסטרומנטלית, בית האמצעות, באמצעות ימיך. ציפית לישועה זה לא רק עמידה פסיבית אל מול המציאות ועומדת להריע לבמאי, וואלה, איזה ביצועים נפלאים, הקדוש ברוך הוא, כל הכבוד לך. ובאמת אתה יודע לגאול את עולמך. אלא ציפייה לישועה זה לא סרט, זה אמור להיות בבימוי עצמי. אתה אמור לעשות את זה. נתת את ימיך, נתת כתף באמצעות ימיך להתקיימות דברי הנביאים. האם משאבי חייך היו מגויסים למטרה האידיאלית של הגאולה? אם התשובה היא כן, אתה בן עולם, זה מתאים. זה טיפוס שהאופי שלו הוא העולם הבא, ההולך ובא, האידיאל, מעבר. זה טיפוס שהחיים שלו הם מגויסים למטרה הזאת. על פי הדברים הידועים האלה, תבנה בית המקדש במהרה בימינו. על אותו עניין, על אותו ציר. קודם כל במהרה,
לא רק במשמעות של וואלה, אם כבר יהיה בית המקדש, נו שיהיה מהר, למה שיהיה לאט? כי הרבה יותר כיף שזה הדברים שסרת, אתה רואה כבר את הסוף שלו, אז אתה, זה טוב. לא במובן הדל הזה, אלא במובן העליון הקודם. במהרה, כי מה אנחנו מבקשים בבית המקדש? אנחנו מבקשים שיהיה שואו, שיהיה נורא מעניין, שכולם יוכלו להוציא את הסלפיס שלהם ולהעביר את זה בוואטסאפ שלהם, איך שהם על הר הבית ורואים. מן הסתם לא, אלא אנחנו מבקשים את הכבוד. את הכבוד אי אפשר לצלם בכלל, צריך בשבילו שכל ותודעה נשמתית פנימית. והכבוד של בית חיינו שאליו אנחנו מצפים, זו ספירה נשמתית, זו תודעת חיים פנימית, היא איננה אבולוציונית. החיים בכלל, הצדדים האבולוציוניים, הקמעה שבחיים, זה תמיד הסגנון, זה תמיד המציאות החיצונית. ככל שהמציאות יותר חיצונית, שם הדברים יותר תהליכיים, יותר איטיים, יותר קמעה. כמו המערכות הטבעיות שאנחנו מכירים אותן, שהצד הסיבתי ונסיבתי וצמחני, הוא דורש את הקצב שלו, את הזמן שלו. הנשמה, כהנים זריזים, הולך מהר. הערת הנשמה, אם אתם זוכרים, מי מכם שזוכר את האיגרת התשובה בתחילת אורות התשובה, הזהירות והזריזות הנשמתית. הנשמה היא זהירה, הנשמה היא זריזה. הנשמה היא כוח חיים מצד עצמו. הוא פתאומי, הוא השראתי. פתאום יבוא אדון אליך לו, ומלאך הברית אשר אותו אתם בקשים. כי יש מצרף וכברית מחפשים. המציאות הנשמתית, אליה אנחנו מתפללים, אליה אנחנו הורגים. זו הנקודה שעליה, על אלה אני בוכייה. נוטל כבוד מבית חיינו. וכל הציפייה וכל הקישור הנפשי זה לספירה הנשמתית הזאת, שהיא צריכה לשוב. קדושת החיים הכללית של האומה, של קהילותיה, של משפחותיה, של אישיה, של האצילות הנשמתית. הממד הזה זה לא ממד זמני, זה ממד נפשי, במהרה. ותבנה בית המקדש במהרה, בימינו, באמצעות ימינו. תראו שזה כתוב. השאיפה למהירות הבניין נותנת מעוף של קדושה מברקת בנשמתנו. המחשבה למהירות היא מעצימה, מחזירה אותנו, מחדירה אותנו אל הממד של הנשמתיות שלנו וקדושתה. כלומר, קישורה אל התכלית הרוחנית, האידיאלית, האלוקית, העליונה. אנחנו לא נמצאים פה בעולם של תהליכים ו... ארגונים שהם תמיד לוקחים זמן. אנחנו נמצאים פה בעולם שמבקשים פה את הערת הנשמה האלוקית. אז קדושה מברקת. הקדושה יכולה להופיע כברק. אתם יודעים, הרי את מקודשת לי בטבעת זאת על מנת שאני צדיק גמור, ואם הוא רשע גמור, אז היא זקוקה לגט, נכון? למה? דילמה הרהר תשובה בליבו, אבל הוא רשע גם הוא. אתה לא יכול לדעת, כי ההבדל בין זה לזה, זהו, הוא צדיק גם הוא. כי זה יכול להיות מהר. התודעות הפנימיות, האיכויות, הנשמתיות, יש, והם, אתם יודעים, שוב באורות התשובה, יש תשובה איטית, הדרגתית, לאט לאט. אדם יש לו תוכנית שנתית, על פי יום יום קם, שבוע לשבוע, חודש לחודש, לאט לאט. הולך ועובד עובד על עצמו. ויש, בריקה הבריקה בנשמתו. פתאום, צריך לחפש אותה
מ מ מ מ מ סודות, מתעלומה, אבל יש ממדים כאלה שפתאום שמיים נפתחים ואנחנו רואים מראות אלוקים. בית המקדש הוא אמור לרדת של אש מן השמיים. אני חושב שיותר נכון לנסח על פי הרמח"ל, שזה ברור שכך הוא מסביר, שעליו על פיו צריך להבין גם את הביטויים האלה של הראשונים, רש"י, תוספות. לא בית המקדש ירד של אש מן השמיים, אלא המקדש ירד של אש מן השמיים, ואז נבנה סביבו את בית המקדש. זה טרמינולוגיה של הרמח"ל, כמו שאמרתי, רש"י לא משתמש בה, אבל מכל מקום לענייננו זה טוב עכשיו, יכול לסייע לנו. ירד מקדש האש, זה התודעה, זה התרומות הנשמתית, זה הקדושה, זה הכבוד, והוא ירד מן השמיים. שמיים? אין זמן בשמיים, זה מעל הזמן, זה יכול לבוא במהירות גדולה. יכול להיות מהפך, שינוי. ישנם מעמדים, מאורעות, ומהפכה תודעתית יכולה להיות בעם. והמחשבה של שזה יכול להיות מהר מקשר אותנו לעיקר העניין, שהציפייה, ציפיית הישועה שלנו והצער על האובדן שלנו, שהוא לא יהיה ילדותי, עיתונאי, חושני, דל, גס, שיהיה אמיתי, זה בעצמו תסמונת לתשובת הכבוד אלינו, שאנחנו מצפים בצורה עדינה, אצילית, נשמתית, זה בעצמו טפטוף, דש מהנשמה, דש מהכבוד. וכשזה לא נמצא, על זה היה דבי ליבנו, על אלה חשכו עינינו. השאיפה למהירות הבניין נותנת מעוף של קדושה מברקת בנשמתנו. זה כבר מקשר אותנו לספירה הנכונה. והשקיקה שהמהירות הזאת תהיה בימינו, מקשרת את כל מהות החיים שלנו גם בצורתם הזמני ליסוד הקדושה השלמה העליונה. אבל אני מציע שוב פעם להבין את זה פה בימינו, לא רק בימינו בית הזמן בתוך ימינו, אלא בית האמצעית, ואז גם המשפט הוא יותר משמעותי. זה מקשר את כל מהות החיים שלנו, כל מהות החיים שלנו, כל מה שיש לנו בחיים, כל ימי חייך להביא למות המשיח. גייס את כל ימי חייך, כל מה שיש בך, במהרה בימינו, בני את בית המקדש, לא, יותר טוב להתנסח, בני את המקדש בימיך. ואת זה אתה יכול לעשות בכל רגע. ברגע זה אנחנו עושים את זה פה, אנחנו בונים פה את המקדש. תבנה אותו קודם כל בתודעה, מנה אותו קודם כל בהבנה, בשכל, באישיות, ומתוך כך גייס את כל משאבי החיים שלך למטרה הזאת. ככה בונים את המקדש באמת, ככה הולכים ויוצרים תודעת הקדושה באומה. תתחיל בעצמך, תעבור לחברך הצמוד וחברה דחברה, ומתוך כך כל החברה כולה, כל האומה כולה, ותשוב הקדושה הכללית של תודעת החיים הכללית של האומה. תשוב, זה המקדש. תשוב האש, תשוב האש, הכל יהיה טוב. וזה במהרה בימינו, במהרה, יד השם לא תקצר. זה יכול להיות גם הקפצה של דברים, כי אנחנו מדברים פה על ספירה נשמתית תודעתית. בימינו, לא לעמוד מתוך עמדה אינפנטילית של לא לקחת אחריות על החיים ואפילו לא על עצמה, אלא בימינו בכל משאבי החיים שלנו, בכל איכויות החיים שלנו, הם חייבים להיות מגויסים למטרה של בניין המקדש.
ותבנה בית המקדש במהרה בימינו. השאיפה למהירות הבניין נותנת מעוף קדושה מברקת בנשמתנו, והשקיקה שהמהירות הזאת תהיה בימינו מקשרת את כל מהות החיים שלנו, גם בצורתם הזמנית, ליסוד הקדושה השלמה העליונה, שכל הארץ תאיר, וכבר בעבר היא עירה מכבודה. שיבנה בית המקדש במהרה בימינו. יש פה איזה בעיה ספרותית, אתם שמים לב? איזה טעות. כי בלשון התפילה שהרב מבאר אותה, אז הנוסח הוא ותבנה בית המקדש במהרה בימינו. אבל הוא, תמיד שהוא שם בעולת ראייה, הנה תסתכלו בפסקה הקודמת למשל. בפסקה הקודמת תסלח לו פשענו. מה המילה האחרונה? ותסלח לו פשענו. כל פעמים זה סיום קלאסי של הרב. אבל פה הוא משנה, כי המטבע הלשונית ותבנה בית המקדש, והוא חותם ויבנה בית המקדש במהרה בימינו. אבל טעויות של הרב זה התורה שלנו. זאת אומרת, מה עוד שזה להערכתי, בסיכוי שזה פשוט לא טעות, אלא בכל מקרה, ככה זה כתוב וככה זה צריך להיות כתוב. וזה בא להגיד את מה שאמרנו. זה לא שאתה אמור לשבת ולתת כבוד לקדוש ברוך הוא, נו, הקדוש ברוך הוא תבצע. כן, רק תדע לך שהקדוש ברוך הוא מבצע, זה מה שנקרא כמו בית המקדש הראשון שנבנה. וינועם השם אלוקינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננה הוא. איך אומרים את המשפט של דוד המלך הזה בלשון חז"ל? אמר למשה לישראל, אלו את הפסוק הזה מי אמר? הוא נמצא בתהילים, אבל אמר אותו משה. מתי אמר אותו? מתי שהקימו את המשכן. אמר להם, יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם, שנאמר, והיא נועם. אלה לומדי מהלך האידאות יודעים שהנועם זה השכינה העליונה, והיא נועם השם אלוקינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננה הוא. כי שהוא זה אנחנו, שאנחנו זה הוא. ואל תחשוב שאתה מדבר ותבנה, הקדוש ברוך הוא תבנה. מה זה תבנה? איך הקדוש ברוך הוא בונה? כשאנחנו בונים זה נקרא שהוא בונה. ואל תיכנס למוד הנפשי הזה של תעשה לי את זה, שיקרה לי. אתה אחראי על זה. הקדוש ברוך הוא, זה לא שהוא לא יכול לעשות, בסדר, במהרה. הוא יכול לעשות, אין ספק. אבל מה שמעניין אותך בחיים, כך אחריות, עתידע בת כל פוצץ בראשי ערים ובעלי צדיקים, ונאמר, כל מי שפעל עם אל, יבוא ויתל שכרו. כעת יאבר לי יעקב ולישראל מה פעל אל. צריך לפעול עם אל. זה נקרא אוריינטציה בוגרת, גם בהבנה האמונית, גם בהבנה המוסרית, גם באישיות בכלל. זו האישיות האקטיבית שתמיד נותנת כתף למציאות האלוקית. ויבנה בית המקדש באמצעות ימינו ובמהרה. בהשראה ועל ידינו. זה לא יקרה לנו, אלא יקרה לנו שאנחנו נעשה את זה. טוב, מה נעשה? טוב, אז נעמוד. חשבתי שנגיע לפסקה הראשונה ונסתפק בזה. בסדר.